אפשר לבצע את היצירה מתחילתה ועד סופה. היכונו ילדים, תהיו בקשב גדול ונוכל לעבור את זה בשלום. המבול, בבקשה. Thank you.
אני רוצה להודות לבית הספר ישגב, בית הספר קריית יערים, בית הספר ניצנים ובית הספר האורתודוקסי ביפו. תודה רבה לפיטר ולמילקה שעזרו לנו כל כך, ותודה ענקית למשה זורמן.